תלך עם ארז. מעולה, יחייק. צינה, לא סתם, מי תפקד עליך? אתה הולך ביחד עם דרים, בסדר לגינה? יאללה. אז אם אתה רואה את הדרך, דובי. איך אני יודע? אני בת 21. בית חינוך עבריים זה מוסד מאוד מאוד ותיק, 113 שנה, אחד המוסדות הוותיקים בארץ והוותיקים בירושלים. אנחנו עושים פה חוג חקלאות. המטרה של החוג זה בעיקר חקר. חקר בחקלאות. באנו מיחידת הסברה לנגדים בגבעת רם של חיל חינוך. בתפקיד שלנו אנחנו מעבירות קורסים לנגדים שעתידים לקבל דרגות. החלטנו לבוא לכאן היום כדי ליצור איזשהו מפגש עם החבר'ה כאן של בית חינוך עבריים. החבר'ה האלה זה חבר'ה מורכבים שדורשים איזושהי התייחסות יותר אינדיבידואלית, יותר אישית, יותר פרטנית, ולכן מאוד מאוד עוזר לנו שהגעתם בתור קבוצה, באים לעזור, לתמוך. מצד שני צריך לשים לב איך אנחנו לא יותר מדי עוזרים, וזה הרבה פעמים טעות של אנשים. מתי שאני עוזר לבן אדם יותר מדי, בעצם אני לוקח לו את האפשרות להתנסות וללמוד בעצמו. צריכים להיפגש עם אוכלוסייה כמה שיותר נורמלית, רגילה, וקצת להשתפשף עם המציאות. הרבה פעמים צריך לדרוש מהם, לא לוותר, למרות מה שהם עברו ולמרות הקשיים שלהם, ודרך זה אנחנו גם מובילים אותם להצלחה, להתמודדות, ובעצם לבנות את החיים שלהם בצורה נכונה וטובה. לא תשאל אותה. מה שמך? לא היא אמרה. עודיה. בת כמה את? 20. איפה את גרה? באלעד. מה התחביבים שלך? לנגן, לטייר. מה את עוסקת ביום יום? אני בת שירות, עושה שירות לאומי בבית חינוך עבריים. מה את מאחלת לך לחיים? לחיים? להצליח להיות תמיד תמיד שמחה. לבנות פה טבון, טבון יהיה מבלטות ובטון שאנחנו נכין יחד עם החבר'ה. אתה רואה, יש גם חיבורים, אבל תנסה למלא אותם. יש פה חיבורים בין הבלטות. חקלאות זה חלק הארי של הפעילות, אבל בנוסף אנחנו גם עושים שימוש חוזר. למשל את הספסל שפה אנחנו בנינו משימוש חוזר. אפשר להסתכל לתוך הספסל ולראות שבפנים יש קומקומים מפלסטיק. העניין החזק הוא זה להגיע למקום של המחשה. להבין שיש מעבר, שירקות הם לא גדלים רק בסופר. פה אנחנו נעשה סושי. אז הבאתי את השטיחונים האלה, יש לנו פה עצות וכל האורז וכל הסיפור. זה פעם ראשונה שאני מכין, אף פעם לא אכלתי את זה ולא טעמתי את זה, ויצא ממש טעים. כל האג'נדה שלנו היא לתת להם לחוש את העבודה, לא לעשות את זה בעצמנו, לתת להם לחוש את העבודה, יותר להדריך אותם, יותר לתת להם ככה להבין מה אנחנו עושים. כשאנחנו חופרים, בואו תרגיש. כשאנחנו שותלים, בואו תרגיש את השורשים. כשאנחנו מכסים, בואו נרגיש את הצמח שהוא מכוסה טוב, שהשורשים לא גלויים. כשאנחנו משקיעים, בואו נראה שהאדמה ספוגה במים. קודם כל הכרתי את וולדן, שנראה לי ממש נוצר פה חיבור טוב, אתה מסכים איתי? ממש כיף לנו ביחד, גילינו דברים אחד על השני, על המוצא ומאיפה באנו ועל השמות משפחה שלנו, וגם שתלתי וחפרתי ואני לא עושה את זה הרבה. אני מעיר גדולה, גם וולדן פה בירושלים, אני מחיפה, ממש לא רגילים לשתול, נכון? הלו, בסך הכל להגיע למקום ש... הם בדמעה, לכאורה, זורעים, אבל ברינה קוצרים, שזה ממקום כזה של איזשהו מאבק שהוא קשה, הדרך והתהליך, ויש פה תהליכיות שהיא מאוד גדולה, אבל בסוף מגיעים
תוצר. אני זוכר שלפני 5 שנים שתלתי אבטיח ושהוא גדל, אז החתולים באו ואכלו את זה, אז אמרתי, היום היה לי הזדמנות לשתול אבטיח, אמרתי, היום אני לא אבטיח, האמת זה הפרי הכי שאני אוהב, זה יצירה שנהרסה, ואני מקווה שיהיה טוב עם היצירה הזאת. האמת שאני מלמד בבית ספר שחקים, שזה בית ספר למחוננים ומצטיינים, במעלה אדומים, ואני גם מלמד בבית ספר יפה נוף, שם זה יותר מהיר וזה קורה יותר מהר, אבל עם החברים פה אני קולט שיש משהו מאוד מיוחד, אני קולט שהם יכולים להגיע לרמת דיוק הרבה יותר גבוהה ולחיבור יותר גדול לאדמה. עד עכשיו הולדן שתלנו חפרנו אדמה וזהו. יאללה, נראה.